אומרת הגמרא בפסחים, קוף יוד בית, שאסור לתת תחת המיטה שאדם ישן עליה, לא יתיר שמה מאכלים. אוכל שישנו ערב בלילה, רוח רעה שורה עליהם, כך כתוב בגמרא. ויש מחלוקת הפוסקים. אם זה נאסר גם בדיעבד, הולך לך תחילה. דעת הרב חידה שאוסר גם בדיעבד. אם שמו לנו משל תחת המיטה איזה מאכלים, וישנו עליה על המיטה, אותם המאכלים אסור לאכול אותם. נפסלו לאכילה. כך אנחנו של הגאון מבינה, כך נראה. הוא אומר שצריך, אסור לאכול אותו אפילו לגוי. למה? שומע גוי, יחזור עם כולנו לישראל. לכן ישלוח אותם בנהר, יזרוק אותם בתוך הים. אלה מאכלים שמו אותם תחת המיטה. אבל שבות יעקב חולק על זה. הוא אומר לא, שבות יעקב אומר שזה בדיעבד מותר. איך התחלה לא ישים. אבל אם שם בדיעבד מותר. יש אנשים, הדירה שלהם צפופה, קונים למשל אבטחים. איפה ישימו אותם? שימו שם תחת המיטה. כל מה שישים דבר שהוא רוצים להחסן אותו, זה כאילו שם מחסן. שמים שם פירות, ירקות וכל מיני דברים. אסור לעשות ככה. כמו שאמרנו, כל דבר, לא דווקא תבשיל, אפילו דבר של מאכל שהוא נאכל חי, ירקות, פירות, אסור לשים לחד המטה. ישן עליהם, שורה עליהם רוח רעה. אפילו אם לא יהיה, אם לא יהיה חס ושלום סכנה ממש, נזק יהיה. לכן צריך להיזהר. לא לעשות דבר כזה. אפילו שבדיעבד, אם באים שואלים אותנו, אנחנו מותרים להם. יש לנו הקדמה של רבי דוד פרדו, אומר שקבל קבלה, שאם הרצפה, יש שם רצפה מרוצפת, שכל מה שאמרו חכמים, מדברים שיש שם רצפה. קרקע עולם, ושם שמים את המאכל, זה אוסר, זה רוח רעה. אבל כשזה יש שם רצפה מרוצפת, אז לא יחל רוח רעה. כך אומר רבי דוד פרדו, והוא נאמן עלינו, הוא משכח קבלה מרבותיו. ולכן, אם יש רצפה, מכירים אנחנו בדיעבד. היום ברוך השם, כל הבתים יש בהם רצפה. פעם, לא היו עושים, רק העשירים היו עושים רצפות על גבי קרקע. רצפה, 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 שיש, בדל וסוחרת. אבל היום, לא, כולם אין לו רצפה, אפילו עניש בישראל. הדירה שלו יש בה רצפה. לכן, בדרך כלל, בדיעבד, יכולים להכין.